היא גישה שהיא לויאלית למסורת הבודהיסטית, אלא בעצם היא נבחן את השיעורים שהבודה נתן מבחינה היסטורית, בראי ההיסטוריה. זה מה שההיסטוריה מלמדת אותנו, שהשיעורים היחידים שניתנו לגבי ההתאבות בתלות והריקות ניתנו על ידי הבודה ולא על ידי מורים אחרים. אז מה הנקודה שאנחנו רוצים להגיע לה בסופו של דבר? כמו שנאמר בטקסט אחר, כל הבעיות, כל הצרות שאותם אנחנו חווים, עולות ומתהוות מהגישה שמוכירה את עצמנו בלבד. הוקרת העצמי היא מה שגורמת לנו לכל כך הרבה בעיות וצרות. ומעבר לזה, גם הבורות שאוחזת בעצמי היא השורש של מעגלי הקיום. אז יש לנו בעצם פה שילוב של שתי בעיות, הוקרת העצמי ואחיזה בעצמי, דבקות בעצמי. עכשיו, כדי להסיר אותם, כמו די, פנדן צ'ודה גמן, צ'ודה גמן, דאו טרוודיס. פנדן צ'ודה, תחזור מונה, גם נצא לציין. אז דרמה קירטי אמר באחד מהטקסטים שלו, גם אם נפתח אהבה וחמלה, אם לא נפתח תודעה שהיא לגמרי סותרת באופן האחיזה שלה את הבורות, לא נצליח להכחיד את הבורות. אז בעצם, אם נסתכל על, שוב, רימבוצ'ה אומר, אם נסתכל על מתרגלים כמו מתרגל שהוא אהת, או זה שהגיע למצב השחרור, למרות שהוא הגיע לרמה מאוד גבוהה של שחרור ממעגלי הקיום, עדיין הוא לא טיפח את האהבה והחמלה כמו שהבודה לימד עבור כל בעלי התודעה שהיו עמותינו במעגלי הקיום, ולכן הוא לא הצליח להגיע להערה שהיא הערה מוחלטת. אז מה שאתה מכיר לי דיבר עליו, הוא הצורך שלנו לעבוד, להמשיך לפתח את התודעה שלנו מהלידה הזאת ללידה הבאה, במעבר של הרבה מאוד לידות, הרבה מאוד תקופות חיים שבהם אנחנו נתפח את האהבה, את החמלה, את תודעת ההערה וגם השקפת הריקות, ככה שנוכל על ידי פיתוח של שלבי הדרך המדורגת להערה, של הדרך הנרחבת ושל הדרך המעמיקה, לפתח את שני המצבורים, לאסוף את שני המצבורים, ככה שנוכל להגשים את מצב הבודה. אז על ידי זה רימבוצ'ה הזכיר את הדרמה, הצורך שלנו לטפח את הדרמה, לטפח את מצב הבודה, לפתח את הדרכים שאנחנו רוצים לעבור אותם ולהביא אותם לשלמות. Tende yinza sanje kurarang sudu was tum yantin do chichi res tum nam dipa chui mu chu shings greve dunge cha ke miselas ni ge to wa shen la po men de chu ni da ba de tro ga ju us o da kana su ngal ya ta ba che ngal ya ku ba che o tende che ni ani nge kana su bi dik dik tu su chi chu du chu lu che tu ge be tende tu ya yo ma res 양에 차지 마 짠제 캐나스 디디 과 다바체 디바 출래 어 대용으로 대용 말스 그래 동에 차가 미세라스 다 하나 녜 또베 윤데디 캐나스리아 투 스텝 인다스 제제 어 투스 마체 여러분 대용 말스 다 취니 데바데베 트로르 주스 어 코랑기 치더 베티 곰냠네 깨바니 깨바 미름니 미름 바들이야 곰냠네 쯔샤베기 군족 자체를 남기는 바다 전담 삼일 남기부터 했네 다 배지들레 디나네게도 전담 삼일 남기는 바들레 춘이 대바다 바사 춘이 대바다 어 춘는 게 내주 양다와 치다르네 바데 엄마 치다와 싶은 셰베 보네 근데 라진지다 단지디데 만도 좀 보네 캐나들이야 되기디 응거다 세제 어 도스무도 와스
도체 두조 강가 도체 지바이나 다기 가테 가테 파라 가테 파라 삼 가테 가테 담보 긴두 고조 마르바스 유르데베 칸사 긴두 고조 마르바스 가테 녀베 유르데베 칸사 긴두 고조 마르바스 다 긴두 고조 생데 가테 차그레스나 파라 가테 생데 유르케스나 신네 긴두 고조 차그도 와스 디 인두 다 담보 담보 최고 건조 딜라 때네 아니 긴두 건조 대조 긴두 건조 티기 아니 파페 칸사 생데 중네 아니 주데 보디 소아스니 신의 산계 건조 대중 중에 림병원도 신나 가득 가득 잡이나 당고 최고 건조 델레테네 기둥 건조 델레테네 산계 건조 주제 독스체제 마 용과 르도와스 어 먼저 산계라 겨스초 최라 겨스초 기둥라 겨스초스 당고 당고 전에 최라 겨스초 기둥라 산계라 겨스초 어딘데 럽고야 서지 두아스 타오나 가르치는 산계 당고 가르치는 럽고 알스 디 마레스 담바 디기 중름 경우도 있잖아. 상계 좀 된데 도지도 못 봐도 상계. 아니 신의 최규 콜로코 아니 코로나데 상골이야. 아니 귤이야. 담방고 봐도 돼. 통남기 시계네. 한남기 알라라 다 최규 콜로코서스. 어 도스 이제 되게 컴을 잡다. 도스인도 상계 담보 좀 되네 최소. 되네 긴데 어 뒤에 와도 되네. 상계를 계속 저 저렇게. 근데 근데 레스 등에 따라서 쇼트 이렇게 재니스. באחד הסוטרות הבודה אמר שאני לא יכול לשטוף את מצבי התודעה הרוחים ואת הפעולות השליליות שלכם על ידי מים. אני לא יכול להסיר את כל הסבל שלכם על ידי בכי ידי. אני לא יכול להעביר את ההבנות הנכוחות שלי מרצף התודעה שלי לרצף התודעה שלכם. הדבר היחידי שאני יכול לעשות כדי לשחרר אתכם הוא לשחרר אתכם הוא ללמד אתכם את האמת של הדרמטה, של, של עולם התופעות. וכשהבודה אמר את זה, הוא התבונן בבעלי התודעה, שעדיין שרויים במצב של סמסרי, והוא אמר שגם אם אני אחזיק כד או דלי מים, ואני אנסה לרחוץ אתכם, לשטוף אתכם, המים האלה לא יוכלו להסיר את מערפלי התודעה שלכם, או את הפעולות השליליות שעשיתם בעבר. אין לי שום אופן במחייד להסיר את כל הסבל שאותו אנחנו חווים. הבודה אמר גם שאין לו דרך להעביר את מה שהוא הבין, את ההבנות הנכוחות שלו, מרצף התודעה שלו אלינו. הדבר היחידי שהוא יכול לעשות עבורנו הוא ללמד אותנו את על המציאות, על הדרמטה, הדרך שבה התופעות מתקיימות באמת. אז כדי לעשות את זה, הבודה לימד את שני סוגי הדרך, הדרך, שלבי הדרך הנרחבת להערה ושלבי הדרך המעמיקה להערה שבעצם עוסקת במה שמוחלט, באמת המוחלטת. ובעצם כשהבודה אמר, הדבר היחידי שאני יכול לעשות עבורכם כדי לשחרר אתכם הוא ללמד אתכם את הדרמטה, הדבר שהוא הדגיש הוא בעיקר את שלבי הדרך המעמיקה להערה. על ידי זה אפשר לפתח את, את הידע, סליחה, של כל תופעה בדיוק איך שמתקיימת, הדרמטה, הטבע האמיתי של כל התופעות. וזה בעצם אפשר לחבר את זה שוב למנטרה שלקוחה מסוטרת מהות החוכמה, גתה גתה פרה גתה פרה סם גתה בודיצוע. אז גתה, גתה כמו שאמרנו קודם, שתי המילים הראשונות מתייחסות לדרך הצבירה ודרך ההכנה. כאשר המתרגל עובר את הדרכים האלה, הוא עדיין לא נחשב למקלט שהוא סנגה. אנחנו מדברים על שלושת המקלטים, נכון? אז עד עכשיו הזכרנו את מקלט הבודה ומקלט הדם, אז עכשיו נדבר קצת על מקלט הסנגה. אז גתה, גתה דרך הצבירה ודרך ההכנה, המתרגל הוא עדיין לא מקלט של סנגה. כאשר הוא מגיע לדרך השלישית... לא. קדשובת צ'וגוג'ו. לא. למגיד בטלתנה. לא. אין גידוגוג'ו צ'אדו. לא. כאשר הוא מגיע לדרך השלישית, בתלות במקלט הדרמה, שזה בעצם פיתוח של דרכים אמיתיות, בתלות בזה, הוא הופך להיות מקלט של סנגה. ואז הוא מתקדם לאורך שלבי הדרך הנותרים. פרסנגתה, בודי סוהה. הוא על ידי פיתוח של מקלט הדרמה, הוא הופך למקלט של סנגה,
ועל ידי זה הוא הופך למקלט של בודה. וזה עדיין שונה מהדרך שבה אנחנו מבקשים מקלט. ריבוצ'ה אמר שהרבה פעמים הלחן או המנגינה שהם משתמשים בו כדי, או השיר שמשתמשים בו כדי לבקש את המקלט, אומר אני מבקש מקלט בבודה, אני מבקש מקלט בדרמה, אני מבקש מקלט בסנגה. אז אם נשאלת השאלה, אם דרך מקלט הדרמה אנחנו יכולים להפוך להיות מקלט הסנגה, ובסופו של דבר להפוך להיות מקלט בודה, למה בודה, למה כאשר אנחנו מבקשים מקלט, אנחנו קודם מבקשים מקלט בבודה, אחרי זה בדרמה ואחרי זה בסנגה? כדי לענות על השאלה הזאת אפשר להסתכל על הדרך שבה בודה עשה את זה. אז קודם כל, הבודה הגיע להערה, הוא הפך להיות בודה. ואחרי הגעתו להערה, כאשר הגעתו להערה נודעה ברבים, אז הוא לימד את הדרמה לקבוצה הראשונה של 5 תלמידים שהיו קרובים אליו, מה שנקרא באנגלית the five close disciples. אז הוא הגיע להערה, הפך להיות בודה, לימד אותם את הדרמה. אני קורא לסמבודי גנדומי קונצ'ו צ'אברו. הוא קורא לסמבודי גנדומי צ'אברו. וקבוצת התלמידים הקטנה הזאת, 5 התלמידים הראשונים, הפכה להיות מקלט של סנגה. אני גנדומי צ'אברו, אין פנה גנלת את זה. על הלאה, סנה, אין גרי לולי מרווס. תה אינה סנגה ג'ונדן נגיד שהוא גוס או סנגה. אז הקבוצה הזאת של הקבוצה הקטנה של 5 המתרגלים האלה או התלמידים האלה הפכה להיות מקלט של סנגה, ואז כל הישויות השמימיות שרו שירי הלל אליהם. בטיבטית אומרים בדרך כלל אללה, הם אמרו אללה או שרו שירי הלל אללה סדר, וואה סדר אס סדר אס וואו, זה אדרס. וואו. ואמרו, אז הם אמרו, שרו שירי הלל, אללה, או וואו. ואמרו, הבודה סובב בפעם הראשונה, סובב בפעם הראשונה את גלגל הדרמה. תתי פייסר, קזן ארמצוי, תומבו דזן סויבר ננגי, תומבו דזן שיבה. ג'אמרו צמשי, הכוי, יחוצי שימא צ'בר ליה, אני דבני נמשה שינגו רסעתי, תפייג'י תתנית תקסה לסמביוס. אתמול כשרימבוצ'ה התחיל ללמד את שתי המיטות, אז הוא חילק את הנושא לכמה נקודות, ובקשת המקלט הייתה הנקודה הרביעית שהוא דיבר עליה. אז כאן בשיעור הזה הוא קישר את בקשת המקלט עם שתי המיטות. הוא אמר, כדי לבקש מקלט בצורה נכונה, בצורה נאותה, חייב להיות לנו ידע של שתי האמיתות. ובדרך הזאת הם קשורים אחד בשני. למה שווה צי זה יורס? תדעי, זהו גילו בקצה בצירווס, למה שווה צי? למה אין זו קצה בצירווס, זהו גילו בקצה. או תינמיה, כן אין למה, כן אין ידם, כן אין כנדו צ'יום דס, תן נסום דה צ'נג'ו בדו, כן אין כבשם בצווס. תא, נדידה. למה אם בצדדה? אני ידם אם בפרדותה. אני צ'ג'ון אם תן תרוזו יסד, דידם פרדו. צ'מטה, תוג'י צ'י סונדו, סישי צ'ג'ו, מודו קונדו, תן תרוזו, פרדו סונסון. תבט, נגע גנגה יונסו זו בצ'יקטו ידוי דו בצ'ירי סעצ'י. ונדיצ'ין תן גי, נגע גנגה קרע ידוי דו סעצ'י. ותוס צ'י נה, תובה סנגי צ'ם נגד גונגו יורי, למה צ'ונגה בגונגו יורי, אני סושי צהר למה יאן גונגו יורי, תליה דניס צ'י סוטג יוריס. דידם פרדו צ'ימטה, צ'י צ'י רומורו גונזו סן, דוס צ'י סוטג יוריס. תליה גאורם צ'י, מה למה צ'י גצ'י קרויה, סושי צ'י קרנן גורסן. תי, סישי צ'י רו נאן טויה קררה, תן גי צ'ונזו נאן טויה קררה, מורו גונזו טויה קררה. קררס, קונג טויו לה, tab ja che lam jir ma chamba de ni je sa ri chamju sem te dus o sherot samet te konani
응원에 다내기 양답에 내로 지도하신도 시아지기 개배이시 탈치고 지도 된대기 토라 애니 저와 부순 소바 지도 켄제 너가 부순 소바 된대지 유도 응원에 땡기 좋아하니 제트 그래 집을 좋아야 제트 그래 무주야 대조도 해야 지래스 된대 이데 무엇 투배 온보다 라말로산 라마종가바다 애니 자외라만의 두스 슈거데 돈도 모도 디 투유리에베 아니 장주스선도 동반이 기들이야 다 내가 될 투고도 왔대 인도 시시 주도나냐 수레스나 다 간다 장주스선도 동반이 무주군 소니 장주스선도 동반이 아 땡기 초생에 장주스선도 동반이 딱 뭐네 다네 딱 직접 군두기 다 지 남기 또거에 땡기 다 여대한테 전주 탑자체를 전주 쓴다. 근데 삼회 태권이 또일도 걸렀대. 딱 뭐네 다네. 깨슴 깨게야 데려도 왔어. 냠내기 님부터야 데려도 왔어. 제제선 등 뭐네 다네. 등에 아버지들 랭켜 마소스. 어떻게 냉가 좀 부르다스. 만주 두스 제 성금이도 왔어. 나라네 데스 카타주 두스. 캐난솔라 인기르스. 그 동바지 어 딱 구수 못할 참고. 어떻게 아 규규를 뚱이요 규규를 전주성 다 대금 뭐 내잡으러 썸기도 했어 또 뭐네 전 람사 꾸디 또 시아로다 대인 난기 연대 람사 상고도 왔어 예수님 주 포인트 텍스라 고 부자 오케이 하미크 엠버체 אם תוכל למצוא את הבית הזה בתרגום לאנגלית של קוני למה קוני אילה. יש טקסט שנקרא יוגת מורה הרוח, הגורו פוג'ה של מסורת הגלופה, ובאחד הבתים בטקסט הזה אנחנו אומרים, אנחנו מתייחסים למה שאנחנו מדמים בחלל מולנו, שהוא בעצם שילוב של הבודה, הלמה, ולמה צונקבה, ואנחנו אומרים, אתה הוא הלמה, אתה הוא האידם, הוויית המדיטציה שלי, אתה הוא הבודה, תודה. אז אתה הוא הגורו, אתה הוא המורה, אתה הוא האידם, אתה הוא הדקיני, אתה הוא מגני הדמה, הדמה פלז. מעכשיו, ועד הגעתי למצב הערה, אני לא מבקש מקלט באף אחד אחר, חוץ ממך בחיים האלה, במצב הברדו, במצב הביניים, בכל תקופות חיי הבאות, אנא אחזק אותי על ידי אנקול או וב החמלה שלך, אל don't let me go במובן הזה, אחזק אותי, שחרר אותי ממצב הסמסרה, וגם סליחה, שחרר אותי מהפחד של הסמסרה וגם מהפחד של השלווה או של הנירוונה. תן לי את כל הסידיז, כל ההגשמות. הישגים. הישגים, תודה. כל ההישגים. ותמיד הייתי כמו חבר ושמור עליי ממכשולים, מהפרעות. אז כשיוגת מורה הרוח אומרת את זה, היא בעצם מתייחסת לשני סוגי שלבי הדרך שדיברנו עליהם. שלבי הדרך המעמיקה להערה ושלבי הדרך הנרחבת להערה. אנחנו אומרים, אתה הוא המורה שלי, אתה הוא הוויית המדיטציה שלי, אתה הוא הדקיניז, מגני הדרמה וכו'. מה שאנחנו מדמים מולנו הוא שילוב של הבודה, למה צונקבה, ומורה הבסיס, מורה השורש שלנו. ובעצם דרכם אנחנו מקבלים את השיעורים של, של שני סוגי שלבי הדרך להערה. אז דרכם אנחנו רוכשים את היכולת למדות על אהבה וחמלה, שהם הבסיס לתודעת ההערה, בודיצ'יטה. וגם על שלבי הדרך המעמיקה שעוסקות במוחלט, באמת המוחלטת, בהשקפת הריקוד.
דרכם אנחנו מפתחים את החוכמה של של ההשקפה המעמיקה. אנחנו מפתחים לא רק את האהבה והחמלה וגם את הידע, ובתלות זה גם את היכולת, שהם שלוש תכונות, שלושת תכונותיו, תכונותיו של הבודה, knowledge, love and ability, הידע, האהבה או הדאגה לזולת והיכולת לפעול למען הזולת. כאשר הבית הזה מהגורפג'ה אומר, free me from samsara and nirvana's fear, שחרר אותי מהפחד של מגלה הקיום, של הקיום ושל השלווה, של סמסרה, ותן לי את כל ההישגים, או ענק לי את כל ההישגים. מה שאנחנו בעצם מבקשים הוא, אם נשאל את עצמנו, מהו הדבר שמשחרר אותנו מהפחד של מעגלי הקיום ושל השלווה? מה שמשחרר אותנו מהפחד הזה הוא אהבה וחמלה ותודעת הערה, וגם שלבי הדרך המדורגת של ההשקפה המעמיקה. זה בעצם הדברים שמשחררים אותנו מהפחד הזה. אלה מהדברים שמעניקים לנו את כל ההישגים, את כל הסידיז. אז זה משהו שדי מעניין, ריבוצ'י אומר, כי כאשר אנחנו לפעמים נתקלים בפסל של בודה, אנחנו מצמידים את שתי כפות ידיים, ומעומק ליבנו אנחנו רוכשים כבוד לפסל הזה, אבל אם בעצם אנחנו חושבים על הבודה בתור מישהו ש... מישהו שהוא טיפח או בעל חמלה, אהבה, בודיצ'יטה, והבנה נכונה של המציאות, ההבנה המעמיקה או ראייה המעמיקה של המציאות. אלה לא התכונות שעולות לנו באופן אוטומטי, כאשר אנחנו ברצף התודעה שלנו, זה לא התכונות שאנחנו חושבים עליהן בצורה מיידית, כאשר אנחנו חושבים על הבודה. בדרך כלל הכבוד שאנחנו רוכשים על הבודה, הוא אפשר להגיד שהוא מצומצם ל... אני רואה את הבודה, הוא המורה שלי במובן מסוים, אבל אנחנו לא משייכים את הבודיצ'יטה, את תודעת ההערה, את הראייה הישירה של המציאות, למישהו שהוא בודה. דתי, זה שיבתי, דתי עצב עם רצשה, דת, שום ברה, tanje sumba ma she che ma chomre ta tanje sumba o nambe ta nyamne chigi chane shebe ina ene de mani singende shibu chigi kech murwas de shi dom de ya de bas ni ne la mres ne khasa shu chai bas ta keje gan da khasa man chaw do sar khasa tir man chaw do sar ta ko tin sum matri sin ra ji mat ke ya mares אז זאת החשיבות של הנקודה הרביעית של מה שרצה להזכיר. הוא דיבר על בקשת המקלט שמבוססת על הבנה של שתי אמיתות. אתמול כשריבוצ'י התחיל לדבר על קווי המתאר הכלליים לנושא שהוא ידבר עליו ביומיים האלה, הוא אמר שאפשר לחלק את שיעוריו של הבודה לשלושה חלקים, למחלקות שונות. יש את ההשקפות הבודיסטיות, יש את המדע הבודהיסטי, והחלק השלישי הוא התרגול הבודהיסטי. ריבוצ'י הזכיר את התרגול הבודהיסטי ביומיים הקרובים, אבל הוא רוצה להרחיב על זה. סליחה? הוא רוצה קצת להרחיב על זה. מאמין שאין בזה שום נזק אם הוא ידבר קצת יותר על תרגול בודהיסטי. ちょっとリスタボムのはあまりでおさえげてお。たましちゅずしらめどたてどこちょどた。たんでならんつぎ、ちすんばにゃんれんでじゃね。オッケー。お。すんばにゃんれんじゃんでばにでけちむれさぎ。けじしゃばらあれたも kunzo ge dabas na karis gore de ta be dabas na karis gore ta khazan ne go su je ant chizo mu she de age kunzo de ba de ta be de sa ya ti chik chik ba chik ya ina ya an tum da ra ra su su chi chi da chi ba da nam be gi chi be ya de ba ni ke shi ni gore su nam ba mai be ya de ba ni ka me su gore su ta nam ba ra cha sha gi ina ya
chidamawe dhamma nyi kandis shekwa, dodewe dhamma nyi kandis shekwa, semzawe dhamma nyi kandis shekwa, rangyuwe dhamma nyi kandis shekwa, tangyuwe dhamma nyi kandis shekwa, kunzuwe dhamma tondan dhamma tsikti lawa chibati nyayi wachila, ane dreshe jabdang mindra mindra yue dhamma chiki, o tindi chiki duwaas, tuzuwe kiraansu khen goya chiki kachi muresi. דיברנו עד עכשיו הרבה על האמיתות המוסכמות והאמת המוחלטת. אבל עדיין אם נשאל את עצמנו, מה הם בעצם? מה זאת אמת מוסכמת? מהי האמת המוסכמת ומהי האמת המוחלטת? אז קשה לתת תשובה אחת לזה, כי יש הרבה הבדלים בין מסורות שונות, בין ההבנה של מסורות שונות למה זאת אמת מוחלטת ומה זאת אמת מוסכמת. קודם כל יש אסכולות שונות בפילוסופיה בודהיסטית, ולמרות שכל האסכולות השונות, כל אסכולות החשיבה במסורת הבודהיסטית, משמשות במונחים האלה, אמת מוסכמת ואמת מוחלטת, עדיין הם מגדירים או מדברים, מסבירים את האמיתות האלה בצורה שונה לגמרי. לא רק שהמונחים האלה הם משתמשים בהם במסורות באסכולות הבודהיסטיות, אלא גם מסורות שאינן בודהיסטיות מדברות על אמת מוסכמת ואמת מוחלטת. אז המונחים הם אותם מונחים, אבל ההסבר של המונחים הוא שונה לגמרי. אז יש לנו את אסכולות החשיבה הבודהיסטיות, יש את אסכולות הוייפיישיקה, שיש לה הסבר משלה של שתי אמיתות, אסכולות הסאוטנטריקה, אסכולות צ'יטה מאטרה, המיינד אונלי, התודעה בלבד, אסכולות הסוואטנטריקה, מדיאמיקה סוואטנטריקה, המידלווי אוטונומי, ויש את אסכולות הפרסנגיקה, וכל האסכולות האלה משתמשות במונחים, באותם מונחים, אמת מוחלטת, אמת מוסכמת, אבל ההסבר של המושגים האלה הוא שונה. קזאנה, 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 kundo dhamma tonda dhamma keja maa shee dhaga kala ane tenne taza maa to rangwa ni truwe tsawa nini nyeya yo marwa si tete tangyubo ki tawa shishaa chini shebres tangyubo ki tawa shishaa chini shebres tangyubo ki tawa shishaa chini shego yu tsen karres laba ina nambe ki tunda mambu chigi nane ane tawe chi tatu sabshu chitaan tatu nava meishu chi, tatu yantava yinshu chi te, ane tiresi chi te, sungu yoresi. O tende yindu, tendebe tatu ti, ane namshati, chidang chana, te kazan sheva nashi, sangi chundendegi yung shera ki paru tu chinda sungu kakwe, te kakwe tatu chi resi. Ane tili ya dreshe te, gomu ludu wiki, ane tso chi kyungu yoresi. Tatu ya, te kaseru tanje, o dusi ne, basevo soya te, चंद्र की दिग्गी सुगारस पंडे दावा ठाबे ता संजय जंग को मु पंडे दावा ठाबे सुगारस और तिंदे इंजा अने जर मुचेगी ता पेज तो सुकंगाल दुस चेत लो जाए कंजू ता तिंजू तो सुकंगाल दुस चेत जर मुचे लो जाए जमलिन केवे गेंगू दिन नम्बी लिखे कुले निंगे कुमे जास तंगो ने जमलिन लाया नम्बे केवा नलेंटे के लिखे कोई नहीं ने कोई मिल जास, कुंडे तेजू मिलू तेजी किस, चंदे मिते तम्चे दिखे बास, और ता तेजू जुचें तो चेने, अने जिता कर सोरे, दादू जब दंजिन दोते दोया, तोमनी के दावा तेल बेबे कोन दादू जब दंजिन दोता थे, वो मुल्लू को कोंगा, पंदे दावा चावे टेस्ट वो कहना मत मिलूँ dawan leung lekshe yo gargi lomen kunde tsarab jebe tse sanje kyangi tembe la zung ludu luksan tso minze suus ta tinde yindu hane kong mambu durwe kine korangi titabu mambu chigi yuwe kine hane semne teshe yu di karidu usina gombu ludu ku gomba sanje kyangi treba tingi gi namsha tenle beba dawa traba gomba tekarama do hane tekarama ya ta kong yi di techo udu usini o duus chene tangan lekshe nyumbe जुग चक्चे नाम तिन्दे सियोर है वो तत तिन्दे इंजां सुसु न्यामने जिगल जाजे शेवे इन त मी कम्दा मिन्रा ते तेस मिन्रा वा योवे इंजां चिक्षे नंगे कम्ला रंगे मिदु सायजे यु सिगरे ती ना नेजु कागार है
수수 감담해 버치는 가야 중담하고 시 가야 잘 쳐오래.